אשה ציברית, ועכשיו הפתרון. אהלן חברים, מורדי ממשתלת מרמלשטיין. סרטון המשך לסרטון שבו הצגנו את המזיק והבעיה. אנחנו מציגים שני פתרונות, אחד כימי ואחד אורגני. בשתי המקרים חייבים להיכנס ולעשות גיזום, לפתוח קצת הצמח ולהיכנס בעזרת מרסס ולפגוע כמה שיותר בעומק הצמח, גם בעלים מאחורה, על מנת שהטיפול יצליח כמה שיותר טוב. מראש אנחנו אומרים שיהיה צורך כנראה בחזרות לפחות עוד פעם אחת כדי להבטיח הצלחה של הסיפור הזה. נתחיל עם החומרים הכימיים, פלאש שיבוא ביחד עם החומר שנקרא דיל 5. הדיל 5 נכנס ראשון, הוא בעצם סבון חקלאי שבו אנחנו שוטפים את הצמח ומנקים אותו, על מנת שהחומר פלאש ייכנס מיד לאחריו לתוך שטח נקי בלי יותר מדי צמר, כדי שהחומר יעבוד. והחומרים השניים אלה חומרים שנקראים פורטה, גם איתם ניכנס קודם עם הדיל 5 ומיד אחרי זה פורטה גרגירי ופורטה נוזלי, מערבבים אותם ומרססים פנימה. בקיצור, לסיכום של הדבר הזה, בכל אחד מהפעולות אנחנו נהיה חייבים להיכנס עם הדיל 5, אחרת ההצלחה היא ממש נמוכה יותר מניסיון, בדקנו את זה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ליצור איתנו קשר, אנחנו נעזור לכם, נכוון אתכם, ניתן לכם גם סרטון מפורט למי שיקנה מאיתנו את החומרים, כיצד מכינים את כל החומרים מבחינת סדר הפעולות וכו', ונלווה אתכם עד שתצליחו לגמור את הסיפור הזה. שיהיה יום נפלא, מורדי מרמלשטיין.